לך. אני שמח להיות שותף לאירוע לזכרו, לכבודו של אדם יקר, ג' לוין. אני שמח להיות במחלקה לפילוסופיה יהודית, אוניברסיטת בר אילן. אני זוכר את הימים שהייתה רק מחלקה אחת באוניברסיטת בר אילן, יהודית וכללית, ואלה היו ימים שאני חשבתי שהם טובים ויפים, אבל כנראה שיש גם יתרונות להתפלגות הזאת. ואני שמח להיות באוניברסיטת בר אילן שיש לי סנטימנטים אליה משכבר הימים. אני מודה לפרופסור קולר כמובן, לרקטור אלבק, דוקטור דפנה לוין, ולפרופסור חנוך בן פזי. זה לא מקובל היה, כשאני הייתי ילד, להגיב על דברי אלה שמקדמים אותך בברכה. אבל היום אנחנו במצב אחר, ולכן יש לי כמה הערות. אני שמח מאוד על זה שפרופסור בן פזי הזכיר את הסיפור של האחריות של הילדים. זו הייתה שנת יום הולדת עגול של המדינה, והיו כל מיני הצעות איך לחגוג את יום ההולדת הזה. הייתה הצעה של משרד החינוך להחתים את הילדים על מגילת העצמאות. ולי זה נראתה הצעה עקובה מכמה וכמה בחינות, והייתי חבר ועדה בראשות שרה שהייתה צריכה להציע הצעות לחגיגה, ואני הצעתי, בואו נחתים את הילדים על מגילת העצמאות, מגילת האחריות של הילדים. מגילת העצמאות כבר נכתבה ונחתמה. ועכשיו הילדים צריכים לקבל את זה על עצמם, לקחת על עצמם את האחריות למדינה. וכתבתי את זה, והוועדה בראשות אותה שרה קיבלה את זה, אבל לא יצא כלום. לא מהמבצע להחתמה על מגילת העצמאות, ולא מן המבצע של מגילת האחריות, כרגיל. היו רעיונות שאני חושב שהם היו רעיונות טובים, אבל כאן המרחק מהרעיונות למעשה הוא מאוד גדול לפעמים. הערה שנייה שאני רוצה להעיר לפרופסור קולר, במקרה זה יוצא, שבדיוק בימים האלה אני אפשר להגיד חוגג, על גבול החוגג, את סיום שנת ה-50 לעריכת העיתון פילוסופיה. עכשיו עוד מעט יצא הגיליון האחרון של כרך 50, ואני כותב שם farewell editorial, כזה אני נפרד מן העיתון, ואני מספר איך הוא קם, מילן וכו', ואני מסביר את רוחו, אפשר לקרוא לזה את האתיקה שלו, ואני מודה לך שהזכרת את זה. בשולי מה שאמרת על הקוד האתי להתבטאות לא פוליטית של אקדמאים, אני לא מתרגש מכלום. אני לא רוצה להגיד את זה בצורה יותר בוטה, שאני מצפצף, שזה קרוב לאמת, אבל לפחות נגיד בצורה פרלמנטרית, אני לא מתרגש. בסופו של דבר, ועד ראשי האוניברסיטאות הסכים והתחייב בפני שר החינוך, שהוא ראש מל"ג, שכל אוניברסיטה יהיה לה קוד אתי שאוסר על הפעילויות האלה שאני באתי לאסור עליהן. זאת אומרת, חטפתי גהובן, אבל בסוף האוניברסיטאות לקחו על עצמן לעשות מה שאמרתי. האם ינסו את זה? לא יודע. שאלה אחרת, שמביאה אותי להרצאה שלי. אולי עוד אני אגיד משפט אחד ללייבוביץ'. באמת חלק גדול מעבודתי בתחומים שהם לא אתיקה ולא פילוסופיה של הלשון וכיוצא בזה, הייתה על הגותו של ישעיהו לייבוביץ'. יחד עם אשתי, שיושבת פה נעמי, כאשר אנחנו פרסמנו לפני כמה שנים את הספר דרך לייבוביץ', שהוא אוסף מאמרים שלה ושלי על הגותו של לייבוביץ'. הצילום שהראית הוא צילום של שיחה על השכול. גם אנחנו וגם לייבוביץ' שכלנו בן והוא שכל שניים. והייתה לנו שיחה על הנושא הזה, ומה שאתם רואים זה שאני ככה, אני מדבר בין משפט למשפט,
ואיבדתי את דעותיי בשאלה הזאת, שאותן אני מביע בהרבה הקשרים, והוא בסוף אמר, אני מסכים עם מה שאסא אמר. שזה לא דבר טריוויאלי למי שמכיר את ליבוביץ', לא רק כי הוא אוהב לדבר, אהב לדבר, אלא גם כי אין לו גישה לעולם הרגשות. כאילו, אתם לא תראו, הוא אמנם מאוד מלהיט את הרוחות, וזה כאילו הכל מאוד, מאוד לרגש, אבל הוא בעצם לא מדבר על הרגשות, ולא מתעסק ברגשות, מתעסק רק בדברים אחרים, וכאן השיחה שלי הייתה על רגשות, והוא הזדהה איתה, והיה טוב, טוב לשמוע את זה. ההרצאה שלי היא על השאלה מהי אתיקה, מהי אתיקה עברית. המבנה שלה, אני רוצה לחלק אותה לשלושה חלקים. בהתחלה, מהי אתיקה בכלל? ואחר כך, ערכים ונורמות עבריים, ולבסוף אתיקה עברית. כשאני אומר עברית, אני בעצם משתמש בביטוי הזה שקיים, המשפט העברי. מה זה המשפט העברי? המשפט העברי זה הכללים המשפטיים והפרקטיקות המשפטיות שהתפתחו בתולדות המסורת היהודית, התורנית, ההלכתית, אבל משום מה נכנס לתמונה הביטוי הזה, המשפט העברי, זה מעניין לחקור למה, וכשאני אומר אתיקה עברית, זה כאילו באותה תמונה שבה יש משפט עברי. אז יש לא רק משפט עברי, יש גם אתיקה עברית, זה הנושא שלה, זה הנושא של דבריי. אני רוצה להתחיל בכמה, להתחיל בשאלה מהי אתיקה, ולהתחיל בכמה דוגמאות. הדוגמה הפשוטה ביותר שאני יכול להביא, אולי פשוט לא בא בחשבון שלא להביא אותה בתור דוגמה ראשונה, זה ספר בראשית. וכתוב שם, לא יעשה חן במקומנו, להשיא צעירה לפני הבחירה. לא יעשה חן במקומנו, זה ממש נהיה ביטוי כזה. וזה לטעמי זה אתיקה. עכשיו, כדי להסיר כל מיני הבנות, אני אגיד מיד, שכשאני מדבר על אתיקה, אני מדבר על הנורמות, על הכללים, על העקרונות. לא יעשה חן במקומנו, זה מה שלבן במקרה הזה אומר שצריכה להיות הנורמה. האם זאת הייתה הנורמה בזמן לבן? לא יודע ולא מעניין אותי לצורך ההרצאה הזו. האם זאת הנורמה גם בזמן, לא יודע, המשנה והאחרונים? לא יודע ולא מעניין אותי לצורך ההרצאה הזו. האם זה הנורמה החברתית בישראל? לא יודע, לא חשוב. התשובה היא כנראה מורכבת, תלוי אצל מי, חרדים, בדואים, אולי זה כן, אצל רבים אחרים, אולי זה לא רצוי, אבל זה לא נורא. לא יודע, אבל זה לא משנה, כי ההרצאה שלי לא על העובדות. ההרצאה שלי היא על מה שאנשים מצביעים עליו בתור ההתנהגות הראויה. איך הם היו רוצים לראות את האנשים, את עצמם ואנשים אחרים מתנהגים. יש נורמות כאלה על כל צעד ושעל, זה כמעט מיותר להגיד, אני אכן אביא רק דוגמאות ממש על קצה המזלג. אני זוכר אחד מזיכרונות הילדות הראשונים שלי, אני תינוק, ממש תינוק, אני יושב, אני לא יודע כרוך טוב, אני יושב על איזה ספה, ובידיי כרך של אנציקלופדיה, אנציקלופדיה לילדים, אני לא יודע אם מישהו מכם מכיר אותה, אבל צריך להיות בגילי כדי להכיר אותה, כנראה, קראו לה אנציקלופדיה נאורים, ואנציקלופדיה לנוער. ושם אני ישבתי והחלטתי שאני צריך לגזור מתוך האנציקלופדיה הזאת תמונה של איש מרשים בצורתו, הרשים אותי התינוק בצורתו, אני זוכר שקראו לו סרסטה, שהיה קומפוזיטור פורטוגלי מפורסם, ואני רציתי לגזור את התמונה שלו כדי להחזיק בכיס את התמונה היפה הזאת. היה לו רעמת שערות כמו של, לא יודע, צ'ניחובסקי, אם אולי את זה אתם כן מכירים. ואבא שלי אמר לי, אני זוכר אותו אומר לי, תמונות בספרים לא גוזרים, לא גוזרים. עכשיו, זה שוב, זה נורמה כזו, באמת לא גזרתי, ומאז, זה לא פלא שאחד מזיכרונות הילדות הראשונים שלי הוא בספרים, בעיני ספרים, חיי מלאים, התעסקות בספרים, וכאילו גם לפי תומו, בן אדם בחיי המעשה,
לא איזה נסיבות חגיגיות כמו השיא הצעירה לפני הבחירה, אלא בנסיבות יומיומיות של גידול הילדים. אבל אני רוצה לתת, להזכיר שתי דוגמאות יותר מורכבות. בהתחלת השבוע כתבתי טור שהתפרסם היום באיזה ביטאון של צהל, על האתיקה של מינוי רמטכ"ל. מינוי רמטכ"ל נעשה על ידי שר הביטחון, יש מועמדים, אלופים מתוך הצבא, ויש לזה אתיקה, כאילו זה לא עניין לנהל אותו ככה על פי השכל הישר, סתם, מרחוב, צריך, יש נורמות בעניין הזה. למשל, נורמה אחת, שאני רוצה להזכיר, ואני אזכיר רק אחת, היא שהמועמדים לתפקיד אמורים להציג בפני הרמטכ"ל את עצמם ולטובה, כמובן הם רוצים לשכנע אותו לבחור בהם, בפני שר הביטחון, הם מציגים את עצמם בפני שר הביטחון, רוצים לשכנע אותו לבחור בהם, ולא אומרים מילה על המתחרים. אין להם אף מילה רעה, לא להם ולא למקורביהם ולא לסביבותיהם ולא לאף אחד אחר, להגיד משהו על המתחרים. כל אחד מציג את החיוב, אף אחד לא מציג את השלילה. לא אתם זוכרים, לפני כמה שנים, לפני כמה רמטכ"לים, היה הסיפור הזה של מסמך הרפז, שבו היה מין כאילו איזה מסמך מזויף שתיאר כאילו איזה אופרציה שלמה, איך להפחית בערכו של מישהו ולהגדיל בערכו של מישהו אחר, לא בא בחשבון. זה כאילו האתיקה של מינוי רמטכ"ל אומרת, לא בא בחשבון שתהיה התנהלות כזאת. יש טור שלא כתבתי השבוע, והוא על שביתת מורים. אני לא אוהב שביתות מורים, אני מוכרח להגיד. זה מקובל עליי שזה איגוד מקצועי, זה מקובל עליי שצריכים לדאוג לפרנסה של המורים, מקובל עליי שמצבם עגום, יחד עם זה, כל הרעיון הזה, שאנחנו, התפקיד העצום הזה שיש לנו, ללמד ולחנך את הילדים, עכשיו אנחנו נשארים בבית, כי אין לנו משכורת מספיק גבוהה, ושלא יודע, שידאגו לילדים הוריהם או מישהו אחר. יש בזה משהו בעייתי, אבל החלטתי לא להתעסק בזה. בין השאר, כי אין עם מי לדבר. אבל זה עניין של המציאות, לא של הנורמות. מאפיינים מרכזיים, אנחנו מסתכלים על הדוגמאות האלה, יש מאפיינים מרכזיים של מה שקוראים לו אתיקה. קודם כל, זה שונה מהחוק. כשדברים על אתיקה, גם מינוי רמטכ"ל, גם לבן הארמי, גם אבא שלי שאמר לי לא לגזור מהספר, אף אחד לא סומך על חוקי המדינה שאוסרים את זה. אפשר לאסור כל מיני דברים על יסוד חוקי המדינה, הם לא באים מכיוון החוק, הם באים מכיוון אחר. וההבדלים בין החוק לבין האתיקה הם הבדלים חשובים שמוכרחים להבין אותם. כשאנחנו מדברים על, בדרך כלל על חוק במדינה מתוקנת, החוק מסמן התנהגויות מסוימות כהתנהגויות פסולות, רעות במיוחד, והן כשמישהו חשוד בכך שהוא עושה את המעשה הזה, אז יש מערכת שלמה, משטרה, פרקליטות, בית משפט, שעוסקת בו, יכולה בסוף להעניש אותו. זאת מערכת אוכפת. מערכת המשפטית, מערכת של שמירת החוק, היא מערכת אוכפת. לעומת זאת, השמירה על האתיקה, כשהיא נעשית כמו שצריך, היא תמיד חינוכית. אין אנשים בהתעסקות באתיקה. לא צריכים להיות אנשים, אם יש, לא צריכים להיות, ובדרך כלל במקומות הנכונים אין. לא מענישים. התנהגתי לא כמו שצריך בתור רופא, לא שסיכנתי את חייו של המטופל ועשיתי מעשים איומים שלא יעשו, שזה כבר עניין למשטרה, אלא לא התנהגתי בצורה הכי, לא הסברתי לו את מצבו בצורה הכי טובה ומנומסת ואחראית, אז הממונה עליי צריך להעיר לי, צריך לחנך אותי להתנהג יותר טוב בפעם הבאה, וכך גם בהרבה מקומות אחרים, גם בצבא. כשמישהו לא מתנהג ממש על פי האתיקה הצבאית, לא שולחים אותו להישפט, אלא המפקד שלו צריך להעיר לו ולהגיד לו, אתה,
הפעם לא פעלת נכון, הנה איך צריך להתנהג, בפעם הבאה אני מקווה שתתנהג נכון. יש לנו חלוקה שלמה של ההתנהגויות בין אלה ששומרים עליהם באמצעים הקשים, השיניים קוראים זה לפעמים, של החוק, ואלה ששומרים עליהם באמצעים הרכים, של החינוך, החינוך, ההטמעה באתיקה. לפעמים זה אותו סוג של התנהגות, למשל לשקר. אם ילד משקר בקשר לצעצועים שמשחק בהם בגן, אז אף אחד לא מתרגש מזה, רק הגננת צריכה להגיד לו משהו. אבל אם מישהו משקר, מוליך שולל, אנשים, מתאר אותם בנסיבות, נגיד, מסחריות, בנסיבות של ניהול העיר וכיוצא בזה, זה חמור מאוד, זה יכול להוביל לבית המשפט. לבית המשפט. משמר האתיקה הוא לכן חינוכי, הוא לא אוכף ולא עונשי. זאת נקודה שחשוב מאוד לזכור אותה. שלישית, ודבר חשוב מאוד, ממש מרכזי, האתיקה מדריכה את ההתנהגות בתחום מסוים. האתיקה היא תמיד אתיקה בתחום מסוים. נגיד, כשמדברים על אתיקה צבאית, זה אתיקה של לובשי המדים בצבא. אתיקה רפואית, זה אתיקה של סגל רפואי. אתיקה של עובדי חינוך והוראה, זה אתיקה שלהם, של המורות והמורים, כשהם פועלים כעובדי חינוך והוראה. האתיקה יכולה להיות גם בתחומים מוגדרים כאלה, כמו צבא, משטרה, אוניברסיטה, היא יכולה להיות גם בתחומים שמתנהלים בצורה חברתית, כמו הדוגמה של לבן הארמי, נישואי הבנות. נישואי הבנות, נישואי הבנות, זה מין פרקטיקה כזאת, של האבות מסיעים את הבנות, ואלה יש לה כללים. זה התחום שעליו מדובר. לא יעשה כן במקומנו, כשהלבן הארמי אומר את זה, זה בפרקטיקה של נישואי הבנות. צריך להגיד שאתיקה מדריכה את ההתנהגות בתחום מסוים, ולכן אתיקה היא במהותה שונה, העיסוק באתיקה הוא במהותו שונה מן העיסוק במוסר. מפני שכשאנחנו מדברים על כללי מוסר, עכשיו לא משנה על פי איזה אסכולה, אם אתם אריסטוטלים או קנטיאנים או מיליאנים או אחרים, זה בתחום כלשהו. אתה צריך לשמור, נגיד במילים שמוכרות לכל אחד, לשמור על כבוד האדם באשר הוא אדם, בכל הנסיבות, בכל המצבים, בכל הפרקטיקות, בכל זמן, בכל מקום, חובה לשמור על כבוד האדם באשר הוא אדם. כן, הנורמות המוסריות הן באות להיות אוניברסליות בכל הממדים, בכל הממדים של הפעילות האנושית. האתיקה היא בתחום מסוים. כשאנחנו מדברים על אתיקה, אנחנו תמיד צריכים לדבר על אתיקה בתחום מסוים. אנלוגיה אפשר לתת מן הערך הדתי של יראת שמיים. גם יראת שמיים זה לא משהו שאתה מדבר עליו לחוד, לחוד אצל הרופאים ולחוד אצל האחיות. יראת שמיים זה משהו שבנקודת המבט הדתית, זה משהו שמדריך את ההתנהגות תמיד, בכל מקום, בכל שעה, בכל עיסוק. שאלה חשובה ואחרונה שאני רוצה לשאול, ולענות עליה בקשר למהות האתיקה, זה מאיפה היא צצה? מאיפה היא באה? מניין יש לנו אתיקה של איזשהו תחום? מאיפה באה האתיקה רפואית? מאיפה באה האתיקה של עובדי חינוך והוראה? מאיפה באה האתיקה הצבאית? כאילו, זה לא שאלה היסטורית, כאילו מי היה שם ברגע הנכון, אלא כאילו מה הבסיס שלה, מה המקורות שעליהם נבנית האתיקה של התחום המסוים שמעניין אותו. התשובה הכללית שאני יכול לתת, אני רוצה לתת, היא תשובה שחשוב מאוד להבין אותה. לכל תחום יש זהות, לכל מקצוע נגיד, שם הדוגמה היותר פשוטה, לכל מקצוע יש זהות, יש משהו כזה, הזהות המקצועית של הרופא, הזהות המקצועית של המורה, הזהות המקצועית של הפסיכולוגי, הזהות המקצועית של השופט, וכן בכל אחד מהמקצועות האלה והתפקידים האלה, יש משהו שהוא הזהות שלו, שזה מה שמאפיין אותו, מה שמבדיל בינו לבין עיסוקים אחרים, מקצועות אחרים, יש הבדל בין הזהות המקצועית של הרופא והזהות המקצועית של עורך הדין.
זה מובן מאליו גם בפרקטיקה. עורך הדין לא עומד לרשות מרשו 24/7, והרופא כן. רופא במסיבות מסוימות כן. כשאנחנו מסתכלים על הזהות, אפשר להציג אותה על ידי ערכים מרכזיים. הערכים המרכזיים של הרופא, זה קודם כל, כמו שאמר פרופסור בן פזי, הדבר החשוב ביותר לדבר עליו תמיד, זה אחריות. קודם כל, מה אחריות הרופא? הרופא אחראי על השמירה, הגנה, על חייו, בריאותו של המטופל. גם על עוד כל מיני דברים, נניח להם, חייו, בריאותו. הוא עושה את זה בדרכים מסוימות. הוא עושה את זה במסירות קיצונית. הוא עושה את זה ברמה שלא סובלת טעויות. ככל האפשר. יש הזהות של הרופא. אני חושב שמבינים את הרעיון הזה, עד כמה הזהות של הרופא היא עמוקה בתוך חייו, כששואלים רופא, למה עשית מה שעשית? והתשובה שלו, שברגע הראשון היא נראית מתחמקת, אבל ברגע השני אין עמוקה יותר ממנה. עשיתי את זה כי אני רופא. מה זאת אומרת כי אני רופא? כי אני רופא, ובתור רופא יש לי הזהות של הרופא, והזהות של הרופא חיווה אותי לעשות את זה. יש לי סיפור, אני לא יודע, אולי לא שמעתם אותו ממני, אני מרבה לספר אותו, רק אשתי שמע אותו, אני מניח, 17 פעמים. סיפור רחוק, אמריקאים, נחתים, מה שנקרא, מרינס, בווייטנאם, לפני הרבה שנים, יש מלחמה שהווייטנאמים מנהלים נגד האמריקאים, במחתרת, הורגים בהם. חייל מרינס אומר, נחת מרינס אומר, נשבר לי כבר מהם, הווייטנאמי הראשון שאני אראה, אני הורג אותו. אתמול הם הרגו את חבריי, שלשום, הראשון שאני רואה, אני הורג אותו. אחרי שתי דקות, בשביל שעליו הוא הולך, מופיעה אישה זקנה הווייטנאמית, אין שום חשיבות לזה שאישה זקנה, זה רק ככה מצובע את הסיפור. זה יכול היה להיות ילד צעיר, גבר, אישה, זקן, צעיר, זה ממש לא משנה. והוא מרים את, הנשק שיש לו כדי לראות בה. על ידו עומד קצין. ולקצין הזה יש שתי שניות של להחליט מה להגיד לו, כדי שהוא לא יעשה את זה. עכשיו, כשאני עושה את התרגילים האלה בכיתה, ואני מציע, מבקש שיציעו לי מה אמירות של הקצין, אף פעם לא אומרים. אף פעם לא אומרים משהו שהיה באמת מונע אותו. סבתא שלך וכל מיני דברים כאלה, אנשים מדברים. אני מבין מאיפה באות ההצעות שלהם, הן לא אפקטיביות. הקצין אמר, Marines don't do that. זה ממש כמו לא יעשה כן במקומנו. אבל כאן מקומנו זה המרינס. אנחנו לא מתנהגים ככה. עכשיו, הוא גאה בזה שהוא שייך למרינס, בזה הוא גאה בזה שיש לו זהות מסוימת, היא הזהות של המרינס, והזהות של המרינס היא שומרת על חוקי המלחמה, לא הורגים אזרח, רק אתה עכשיו מתוסכל מזה, ממה שקרה לך אתמול. חשוב מאוד להבין שאנחנו עוסקים באתיקה, לפעמים הקהל הרחב לא מבין את זה, וגם אנשי מקצועות וארגונים שמגיעים אליהם עם רעיון האתיקה לא מבינים את זה. אני לא בא להנחית עליך איזה ערכים ונורמות, אני לא יודע מאיפה, שהם לא שלך, ובכלל הביטוי רווח בישראל זה מי שמך, הביטוי גרוע, אבל באסוציאציות גרועות, אבל משתמשים בו, וזה בכלל אי הבנה של כל האופרציה. כאן אני בא לעזור לך, לחשוף את הזהות המקצועית שיש לך בלעדיי, בין כל וכל. ואני לא הפכתי אותך לרופא, אבל אתה רופא. אני לא הפכתי אותך לעורך דין, אתה עורך דין. עכשיו בוא נברר מה זה להיות עורך דין, מה זה להיות רופא, מה זה להיות מפקד, מה זה להיות לוחם, מה זה להיות פסיכולוגית, עובדת סוציאלית, שופט. בוא נברר מה זה. אחרי שאנחנו יודעים מה זה, אחרי שיש לנו זהות, אז אנחנו, בעצם האתיקה, היא באופן גורף וכללי אומרת, תממש את הזהות הזאת בצורה הכי טובה שאתה יכול. ועכשיו נפרט. אנחנו נפרט מה אתה עושה במקרה הזה, מה אתה עושה במקרה הזה, מה אסור לך לעשות במקרה הזה והזה. כאילו, הכל זה מאידך זיל גמור. הרעיון ההתחלתי הוא בכלל רעיון של בירור הזהות.
ורק אחר כך מגיעות הנורמות. אוקיי, עד כאן אתיקה באופן כללי. עכשיו אני רוצה לדבר על ערכים ונורמות בחיי היהודים לדורותיהם. אני רוצה לשמור על המאפיינים שהזכרתי שהם מאפיינים של אתיקה. לכן, קודם כל, אני רוצה לשמור על ההבחנה בין אתיקה לבין משפט. יש נורמות. יש נורמות שאנחנו מוצאים אותן בספרות היהודית, של נורמות שבאות להדריך את ההתנהגות, והן לא משפטיות, הן לא הלכתיות. נגיד, פרקי אבות מלאים בזה. נקרא דוגמה אחת. רבי מתיה בן חרס אומר, הווה מקדים שלום לכל הדרך. הווה מקדים שלום, הווה מקדים, יש מהדורה של כתבי יד, שמישהו מכאן, אז תוציא, אז אצלו הנוסח קצת אחר. הווה מקדים בשלום כל אדם. כאילו, אתה מקדים לו. ושהוא יגיד, אתה תגיד. הווה מקדים בשלום כל אדם, ויש סיפור על בדיוק, של אף איש לא הקדים אותו אף פעם. אפילו נוכל, מצוין. עכשיו, זה לא הלכה, זה לא משפט, אבל בן אדם שמתנהג כראוי, ככה הוא מתנהג, מקדים שלום לכל דבר. ההמשך עוד מגדיל את העוצמה של המרחק מן המשפט. ההמשך, אותו רבי מתיה אומר, והווה זנב לראיות, ואל תהי ראש לשואלים. זה נורמה מאוד רחבה וחזקה. אבל משמיעים אותה, אומרים לו, כי יש הרבה מצבים שאנחנו יכולים להחליט מה אנחנו רוצים להצטרף לספסוף ולבלוט בו, להיות ראש לשואלים, או להיות צנועים, נמוכי רוח ועם הרעיות, אפילו ששם אנחנו זנם. אז אלה אמירות שהן בתחומי האתיקה, הן לא בתחומי הדין. אני רוצה להביא עוד דוגמה לאיך משתמשים בנורמות האלה גם בחיי המעשה, זה לא רק באיזה הדרכה ארטילאית, אלא גם בחיים הפרקטיים. ואני מביא דוגמה מתוך הגמרא, בבלי, בבא מציע, פי ג' רבא בר חנן, אני מיד כבר אתרגם לעברית, רבי בר חנן, שבו לו, היו לו סבלים, שעבדו בשבילו, שברו אותם הסבלים את חבית היין. נטל את גלימתם כפיצוי, לקח את הגלימה שלהם, אמר, שברתם לי, הזקתם לי, תפצו אותי. הלכו ואמרו לרב, אמר לרב, לרב אבא חנן, השב להם את גלימותיהם, תחזיר להם את הגלימות שלהם. אמר לרב אבא חנן, דין אחי, כאילו, זה הדין, זה הדין. אמר לו רב, כן, כי כתוב במשלי, למען תלך בדרך טובים. עכשיו תראו, זה מה, זה לא, זה פסוק בסדר היקרא, זה לא משנה, זה נורמה אתית הגדולה הזאת, למען תלך בדרך טובים. אז הוא עושה את זה, הוא נותן להם את הגלימות, והחצופים יש להם עוד מה לבקש, הם ממשיכים לבקש. אומרים, אנחנו עניים. ואין לנו כסף, ולא אכלנו, ואנחנו רעבים, שלם לנו בשביל מה שעשינו, למרות ששברנו לך את חביות היין. אמר, שוב אמר רב, לך ותן להם שכרם, שלם להם שכרם, למרות שזה נראה בעייתי. ושוב רבא בר חנן אומר, דינא אחי, ורב אומר לו, כן. ואורחות צדיקים תשמר. ויש פה נורמות מאוד כלליות, מאוד מופשטות, אבל שמשתמשים בהם כדי להדריך את ההתנהגות. הוא לא פסק לו פסיקה כמו בית משפט. זה לא היה בית דין, וזה מה שבית הדין החליט. הוא אמר לו, כן, תעשה את זה, ככה צריך לעשות, זמן תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. יש לנו הרי, אני אזכיר את זה רק במשפט פשוט, יש לנו הרי עיקרון שלם של לפנים משורת הדין, שאנחנו רוצים לשכנע את הבריות בהרבה מצבים,
לנהוג לפני משורת הדין, וזאת היא נורמה אתית, להתנהג לפי הדין, זה הנורמה המשפטית, לפני משורת הדין, זאת הנורמה, זאת הנורמה אתית. בספר שלא יכולת להזכיר, כי עוד לא יצא, שנקרא אתיקה עברית, שנמצא בדפוס במוסד ביאליק, קבוצת מוסד ביאליק, של דוקטור צוריאל רשי ושלי, אנחנו מביאים המון דוגמאות מן הסוג הזה. זה לא משהו חריג לפני משורת הדין, יש שורה ארוכה של דוגמאות, אני אזכיר רק עוד אחת. רוח חכמים נוחה הימנו. אוקיי? אז מה עם רוח חכמים נוחה הימנו? ככה צריך להתנהג, המחזיר רחוב בשביעית, רוח חכמים נוחה הימנו. הלווה מן הגר שנתגיירו בניו עמו, לא יחזיר לבניו. כאילו, כשמתגיירים, אז יש שבר במעמד האישי. כל מיני יחסים בין אבות ובנים וכולי, הם נקטעים, כאילו לא היו, כאילו התגייר, שינה את מעמדו. אבל כן יחזיר, רוח חכמים נוחה ממנו, ככה צריך, ככה צריך להתנהג. ככה צריך להתנהג. אוקיי. ההטמעה של הנורמות האלה היא במעשים, לא בעונשים, באופן חינוכי. לא בפסקי דין ועונשים. אני רוצה לתת דוגמה כזאת מפורסמת, אבל שצריך להתעמק בה. דוד המלך רצה לבנות, אני לוקח מהטקסט של דברי הימים. דוד המלך היה עם לבבי לבנות בית לשם השם אלוקי. והיה אלי דבר השם לאמור, דם לרוב שפכת, מלחמות גדולות עשית, לא תבנה בית לשמי כי דמים רבים שפכת ארצה לפני. הנה בן נולד לך, הוא יהיה איש מנוחה, לא איש מלחמה. והניחותי לו מכל אויביו מסביב, כי שלמה יהיה שמו, ושלום ושקט אתן על ישראל בימיו, הוא יבנה בית לשמי. באומרו דמים לרוב שפכת ארצה, אומר רד"ק על הפסוק, הפסוקים האלה, הוא אומר כי דם נקיים היה בדמים אשר שפך. זה לא שהוא היה במקצועו לוחם, מה אפשר לעשות, מה אתה בא אליו בטענות שהוא לוחם? לא, הוא לוחם, אבל גם לוחם לא צריך לשפוך דם נקיים, כמו דם אוריה. זה הדוגמה הכי טובה. גם בדמי הגויים אשר שפך אותם שלא היו בני מלחמתו אפשר שהיו בהם אנשים טובים וחסידים. גם הלא מעורבים, מה שאנחנו קוראים היום הלא מעורבים, הלא מסוכנים. לפי הגישה הזאת, יש לנו איזו נורמה אתית בתחום של בניין בית המקדש. אפשר לגזור מזה אנלוגיות, אני לא יודע, אבל לבניין בית הכנסת או עוד דברים אחרים. דמים... דם נקיים שפכת, התפקיד שלך, המעשים שלך, הנורמליים שלך באותו זמן, אנחנו לא באים אליך עכשיו בטענות, אבל... ואם באנו בטענות, אז כבר עברה, נגמרה הפרשה הזאת, אבל אנחנו פה זוכרים את זה, פה הזיכרון שלנו ארוך. דוגמה נוספת שאני רוצה להביא מן ההטמעה בדרך הזאת, היא הטמעה שאדם משכנע את עצמו, אדם מחנך את עצמו, אדם מרסן את ההתנהגות של עצמו. יש פסוק יפה מאוד בבן סירה. בן סירה זה בכלל ספר מוזנח לטעמי. אמנם כאילו היה צריך להיות בתוך התנ"ך, היה צריך אבל לא נכנס. אני לא יודע למה הוא לא נכנס. זה כאילו בטח יש שם איזו פוליטיקה שעד היום לא התפנחה. כי בתור ספר, הוא ספר יותר יהודי ממשלי. מסתכלים על הסגנון שלו, ספר משלי יכול להיות ספר אוניברסלי, אבל ספר בן סירא הוא ממש ספר יהודי. ויש כל מיני תירוצים, הם לא תירוצים, הם משכנעים, לא חשוב. אל תבקש, אומר בן סירא, אל תבקש להיות מושל אם אין לך חי להשבית זדון. אתה רוצה משרה שיש בה כוח? אל תתחרה עליה, אל תחפש אותה, אל תרשה למנות אותך למשרה הזאת. אם אין לך חי להשבית זדון, זאת אומרת, אתה רואה זדון, בתוקף התפקיד שלך אתה צריך להשבית אותו, לפעול נגדו, אבל אין לך אומץ. לא נעים, קרובים, מכרים, תלויים. אל תבקש להיות מושל.
עם אלך החיל להשבית זדון, ובפסוק הבא הוא גם מסביר, פן תגור מפני נדיב, כאילו תפחד מכל מיני אנשים שהם בסביבתך. דוגמה האחרונה שאני רוצה לתת בסיפורי ההטמעה, היא התואר המוכר מרמב"ן, נבל ברשות התורה. מה זה נבל ברשות התורה? זה בדיוק הצירוף הזה. התורה זה הלכה, זה הדין. אז התורה, יש דברים שהיא אוסרת, יש דברים שהיא לא אוסרת. אז היא לא אוסרת. אבל בכל אופן, אם אתה עושה את זה, אתה נבל. ברשות התורה אמנם, אבל אתה נבל. נבל ברשות התורה, נבל זה ביטוי אתי. ברשות התורה זה הביטוי של הדין, הביטוי ההלכתי. אז יכול להיות מישהו שלא צריך להתפלא על זה. כי המשפט עוסק באנשים שהמעשים הגרועים שלהם הם עד כאן, מתחת לסף. אבל יש מעשים שמעל הסף, ובכל זאת הם לא בסדר. הם מתחת לרף האתי, הם לא בסדר. לכן, לפעמים הם ממש לא בסדר, אבל המערכת המשפטית לא טיפלה בהם, אז לכן הוא נבל. למי שמרבה לשתות, הדוגמה של הרמב"ן זה מי שמרבה סובע יין וזולל בשר. דוגמאות כאלה, לא רצח שעל זה נשפטים, אלא התנהגות מכוערת. אז האיש הזה הוא נבל ברשות התורה. עכשיו צריך להבין גם, אני רוצה להדגיש שוב את העניין הזה של להגדיר תחום של פעילות. זה תחום פעילות מסוים. לפעמים ברור מה תחום הפעילות, כגון במדוגמה של לבן, אני יודע, נישואי הבנות, בדוגמה של רבא בר חנן, זה עסקי עבודה, היחס לאנשים שאתה מעסיק אותם, שגרמו לך נזק, אבל לפעמים זה לא מובן מאליו, ואני רוצה להציע את זה בתור מתודה פרשנית, בוא נשאל לאיזה תחום זה מתאים, ואז הכל פתאום יראה אחרת. ואני חושב שפרקי אבות זה דוגמה מצוינת, פרקי אבות. כשמתרגמים את זה לאנגלית, אז לפעמים קוראים זה The Ethics of the Sages, כאילו האתיקה של האבות, או חוכמת האבות, The Wisdom of the Sages. ואז זה נשמע מאוד כללי, זה כאילו באופן כללי על כל, על הכל כאילו. אבל אני אומר שצריך לחשוב על זה אחרת, צריך לקרוא את פרקי אבות אחרת. אי אפשר לקרוא את זה, אחרי שעוברים כבר על ההיסטוריה, על המשנה הראשונה שהיא היסטוריה, אז מגיעים למשנה הראשונה, המהותית, ושם אנשי כנסת הגדולה, מה הם אומרים? שלושה דברים. הבו מתונים בדין, העמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. זה כל אחד. כל אחד צריך להיות מתון בדין. כל אחד צריך להעמיד הרבה תלמידים. כל אחד צריך לעשות סייג לתורה, במיוחד זה, סייג לתורה. כל אחד יעשה סייגים לתורה, על דעת עצמו. זה לא מתקבל על הדעת. שהכתובת היא כל אחד. אולי יש דברים אחרים שכן, אבל כאן זה לא כל אחד. ואני רוצה להציע לפרש את זה, זאת האתיקה של המנהיגות הדתית. מתחילים מלמעלה, מן המנהיגים הדתיים. אני אומר למנהיג הדתי, אומר את המשנה הזאת, אני אומרת לו שלושה דברים, ואני אקצר כדי לא להרחיב בדברים האלה, אני אומרת לו, הבו מתונים בדין. זאת אומרת, אתה צריך לדון בשאלות, מנהיגות, זה לא דווקא שופט, מנהיגות זה גם, לא יודע, כמו שיש לנו, גם פוליטיקאים, וגם רבני קהילות, גם מנהיגים כאלה לא פורמליים, אבל שהם משפיעים, נגיד הרב עובדיה, זל. כאילו, האנשים שהם בעמדת מנהיגות דתית, הם צריכים להיות, בא לפניך איזשהו עניין, תדון בו בצורה מתונה. מה זה בצורה מתונה? אל תרוץ מיד בצורה אינטואיטיבית לאיזה קצה ותתחיל לדחוף את זה. לא, תדון בזה לאט לאט, תבין את כל הצדדים, את כל הערכים, את כל העקרונות, את כל הסתירות, ותתעסק בזה. תתעסק בזה בצורה מתונה. זה לא הכוונה כשאתה יושב כשופט. בהמשך, עוד מעט, בפרקי אבות, תהיה המשנה שאומרת, ודן את כל האדם לקו זכות. ודן את כל האדם לקו זכות, זה אמירה, זה באמת אמירה לכולם. זה כאילו, זה דן. דן זה לאו דווקא כדיין. והוא מתונים בדין, זה לאו דווקא כשופטים. זה כאנשים רציניים,
אחראים. העמידו תלמידים הרבה, העמידו תלמידים הרבה, זה בעמדת מנהיגות אתה צריך לנסות להשפיע על אלה שאתה המנהיג שלהם. והעמידו תלמידים, זה ביטוי מעניין, שאין לי זמן להאריך בו. זה כאילו, זה לא שהם אוהבים אותך והולכים אחריך, מאהבה, אלא העמדת אותם כתלמידים. הם למדו ממך. ואת יש לך משהו שלימדת אותם. יש לך עקרונות שאתה פיתחת ואתה מסביר ולימדת אותם. עכשיו הם תלמידים שלך. הם מתנהגים כמו תלמידים שלך. עשו סייג לתורה. זה רעיון שאולי נולד בעולם המשפט. אם אני רוצה שאנשים לא יחללו שבת, אלא דוגמאות, אנשים לא יחללו שבת, אז הם צריכים להפסיק לעשות מלאכות שבגדר חילול שבת, בשבת בצהריים. שעות לפני שנכנסת השבת. זה הסייג, הגדר. אם אני לא חוצה את הגדר, אז אין סכנה שאני אעשה מעשים שבגדר חילול שבת. אבל המכניזם הוא אתי. אתה אומר, תתרחק מן הסכנה שלא תפעל נכון. תתרחק ממנו. אל תדבק לגדר שמפרידה בין התנהגות מותרת להתנהגות אסורה, שמה תחצה אותה. אלא, תישאר רחוק ממנה. תישאר רחוק כדי שבסופו של דבר תוכל להתנהג כראוי. אני רוצה בקיצור להזכיר שהמשנה הבאה אומרת על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. אני לא רוצה להאריך בזה, אבל גם אותם אפשר להבין בצורה כזאת. התורה זה הדין, זה המשפט. העבודה זה הפרקטיקה שמבטאת את התורה. וגמילות חסדים זה האתיקה. זה הדברים האלה שאתה לא עושה כי התורה מחייבת, אתה עושה מפני שראוי לעשות אותם. יש לנו שלושת המרכיבים האלה, אבל אני לא רוצה להרחיב בזה. אני רוצה להגיד כמה מילים על עוד שתי משניות בהמשך, ולהראות לכם שכל העניין הזה נוגע למנהיגות. רבי יוסף בן יועזר, איש שרידה, אומר, יהי ביתך בית ועד לחכמים, והווה מתאבק באפר רגליהם ושוטה בצמא את דבריהם. אני רוצה להגיד את זה כנורמה של מנהיגות. כאילו, ביתך, בית ועד, כל הפרשנים, רבי עובדיה, וכולם מפרשים את זה. עד ימינו, עד פרשני ימינו, השפת אמת, אומרים שבית ועד לחכמים זה לא שהם מגיעים אליך פיזית, אלא דברי החוכמה שלהם ממלאים את הבית שלך. כאילו, אתה מתעסק בחוכמתם. בית ועד לחכמים, זה לא איזה בית קפה פינתי שבו מתיישבים החכמים, אלא זה דברי החוכמה שלנו. ומתאבק באפר רגליהם, גם זה ביטוי יפה. הפירושים הסטנדרטיים שמתאבק באפר רגליהם, זה אתה יושב לרגליהם. ומטבע הדברים יש להם אבק על רגליהם, אז אתה מתאבק באפר רגליהם. אני חושב שזה פירוש לא נכון. זה פירוש לא נכון. הפירוש הוא, אתה הולך אחריהם. אתה הולך אחריהם. מתי יש אבק על רגליו? כשהוא הולך. לא כשהוא יושב והאבק הזה נושר על סביבותיו. כשהוא הולך, ויש אבק, אבק על, אבק שהוא מעלה, ומתאבק באפר רגליהם, זאת אומרת, אתה הולך בעקבותיהם, אתה מציית להנחיות שלהם, ואפילו שותה בצמא את דבריהם. זה לא כפוי עליך, זה אתה צריך להיות במצב כזה שאתה רוצה בזה, אתה צמא לזה. הדוגמה האחרונה שאני רוצה להביא מפרקי אבות, לא יודע אם תאהבו את זה, אבל אני אגיד אותה במקום. כל פעם שאני משמיע את זה, אז יש מישהו שזה לא מוצא חן בעיניו. אבל כבר אמרתי בהתחלת דבריי, כל הכבוד, אז אני אגיד את שלי. רבי יוסף בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך, ואל תרבה שיחה עם האישה. ואשתו אמרו, קל וחומר ויש את חברים. אוקיי? אז קודם כל, אני מסתכל על זה מעמדת האתיקה של המנהיגות הדתית. יהי ביתך פתוח לרווחה, אתה מקבל החלטות בענייני הכלל, בתור מנהיג,
אז אתה צריך להיות מוכן לשמוע אנשים שיבואו ויגידו לך מה הנימוקים שלהם, השיקולים שלהם, האינטרסים שלהם. תפתח, הבית צריך להיות פתור, כדי שאנשים יוכלו לבוא ולדבר איתך. זה הכל אמנם מליצי כזה, זה לא... קשה לעבור את המאבטחים. קשה לעבור את המאבטחים בימינו. אבל באופן כללי, תקשיב לכולם, תקשיב לכולם, זה כאילו פתוח לרווחה. אין מישהו שהבית הזה סגור בפניו. במיוחד, תפתח את הבית, לאלה שלא נוטים לבוא מעצמם, ויהיו עניים בני ביתך. העניים גם תקבל אותם. העניים יש לו דברים יותר חשובים לעשות. עכשיו יש לו פרנסה שהוא צריך לפרנס את משפחתו, ויש לו עוד כל מיני אנשים שהוא צריך לעשות לביתו, ואין לו זמן עכשיו לבוא לדבר עם המנהיג על דה ועל ה. לא, אתה צריך לדאוג לזה שגם הם יבואו. גם אלה שבשגרה לא באים, שהם כן, שגם הם יבואו. ומה זה אל תרבה שיחה עם האישה? כאילו, מה זה? המנהיג הדתי, יש אנשים שבאים לדבר איתו, אבל יש אנשים שגרים איתו, שבני ביתו. לא בני ביתו כמו עניים בני ביתך, אלא הם ממש בני ביתו, הם שם, הם גרים שם. קודם כל, אשתו וילדיו, הם שם. להם, האישה נגיד בדוגמה הזאת, יש הרבה יותר הזדמנויות לדבר איתו על הנושאים שמעסיקים אותו בתור מנהיג דתי יותר מאשר לאחרים. יש פה איזו סכנה, נקרא לה אתית, שתהיה לה השפעת יתר. זה בסדר שצריך לדבר עם כולם, צריך לדבר גם איתה. יש לאנשים מה להגיד, גם לה יש מה להגיד. תקשיב למה שיש לה להגיד, כמו שאתה מקשיב למה שיש לכולם להגיד. אבל אל תיתן לזה השפעה יתרה, ובמיוחד אם היא רק השכנה של אשתך שבאה לבקש כוס סוכר, אז עכשיו היא פתאום מקבלת איזה מעמד מיוחד להשפעה דעתך, זה לא בא בחשבון. לכן, לטעמי, אין פה שום שיקוף של איזה מצב נחות של נשים, אין פה שום שיקוף של יחס מתנשא על נשים, יש פה עניין באתיקה, באתיקה של המנהיגות. אתה גם אשתך, תקשיב לה, אבל אל תיתן לה מעמד מיוחס. אני צריך ממש להתנפק בשביל לא לתת לכם דוגמאות. לא לתת לכם דוגמאות. טוב. משנה האחרונה שאני אזכיר, זה רבי יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. ובית דן את כל האדם לקו זכות. זה את הרעיון האתי כאן הוא מובן מאליו. כי להתנהג כראוי, זה לתת לכל אדם הזדמנות. להציג את עצמו, לפרש את עצמו, להסביר למה הוא עשה מה שלא נראה טוב, אבל אולי זה כן טוב. תן לו הזדמנות. חזקת החפות. זה לא חפות מפשע, זה חפות אתית, כאילו. אתה חזקה על אדם שהוא בסדר. עכשיו, תן לו הזדמנות לטעון לטובת זה, ואז בסוף תחליט. ודן את כל האדם לקו זכות. אם אתה יכול לדון אותו לקו זכות, חובתך לעשות את זה, חובתך האתית. זה מעניין גם החלקים הקודמים, עשה לך רב, הוא קנה לך חבר. עשה לך רב, זה, להגיד את זה במילים של ימינו, זה העקביות הערכית. אתה מקשיב לכולם, אז אתה תשמע הרבה דעות שונות, כל מיני אנשים, תשמע דעות לכאן ולכאן, ויש סכנה שאתה ככה תהיה כמו שבשבת, מטוטלת, לפעמים לכאן. לא, אתה צריך לאמץ לעצמך גישה מסוימת, שתהיה לך התפיסה הזאת. אני מנהיג, אז הנה זאתי תפיסתי. כשאתם הולכים אחריי, אתם הולכים אחרי בעל התפיסה הזאת. המנהיג הוא לא שבשבת, המנהיג הוא מייצג תפיסה מסוימת, זה דרך אגב מתאים טוב מאוד לעקרונות ה... אמיתיים של הדמוקרטיה, לא על העקרונות המדומים. עשה לך רב, זה שיש כאילו, זאת התפיסה העקבית. קנה לך חבר, למה צריך לקנות לך חבר? יש פה גם בעיה למה צריך בכלל חבר, ולמה קנה?
אני לא רוצה להאריך בזה, אבל אפשר להגיד, כל אחד טוב שיהיה אדם שהוא שותף סוד, שהוא מדבר איתו, שהוא לא מתחייב בזה, דבר המנהיגי, שהוא לא מתחייב בזה בפומבי, שהוא יכול להתייעץ, שיכול להגיד מה שעולה על דעתו, לשמוע כל מיני רעיונות. חבר זה דבר טוב כשמדובר על עולם ההחלטות. קנה לך, זה המילה היותר מעניינת פה, קנה. קנה. זה לא משהו שמחזיק את עצמו. זה משהו שאתה צריך להתאמץ לתחזק אותו. אתה צריך לתת לו, אתה צריך לקבל ממנו, זה צריך להיות משהו יציב. ואם אתה לא קונה, אז זה יציב. אתה לא קונה, זה לא יציב. הנקודה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה בהקשר הזה של המבנה האתיק, מבנה האתיקה, זה הזהות. הזכרנו את הזהות, שהאתיקה תמיד זה עניין של זהות מסוימת. אני רוצה לדבר על המבנה של הזהות. מאיפה יש לי זהות? מאיפה אני יודע מהי הזהות המקצועית של הרופא או הפסיכולוגית? ערכי הזהות באים משלושה מקומות, הערכים שמרכיבים את הזהות, וצריך להכיר, לפעמים זה נראה שרירותי, מסתכלים על זה רשימה של ערכים, מאיפה הם באו, למה דווקא אלה, למה לא אחרים, ועוד, אני תמיד מטיף לסדר את הערכים לפי סדר א' ב', כדי שלא יחשבו שזה יותר חשוב מזה, אז זה בכלל כאילו, יכול להיות איזה מין דייסה כזה, בעיקר שהיא מסודרת בסדר האלף בית. אני יכול לספר על אנקדוטה על רוח צהל. כן, אז אני אספר עכשיו סיפור. כשבאתי יחד עם כמה קצינים אל הרמטכ"ל, אהוד ברק, אמרתי, הנה רשימת הערכים שאנחנו רוצים. הראשון היה אומץ. ועוד ברק הסתכל בזה, הוא איש מאוד זריז וחריף, הוא אמר, איפה הדבקות במשימה? אז אני אמרתי לו, לא צריך דבקות במשימה, דבקות במשימה, אם אתה חושב על זה, זה אומץ. אין הבדל בין אומץ לדבקות במשימה, אם מבינים מה זה אומץ, אפילו כבר אריסטו, אפיין את זה בצורה מוצלחת. אומץ זה דבקות במשימה. הוא אמר, לא, אני רוצה את המילים, דבקות במשימה, מפני שזה אחד מערכי צה"ל, זה במסורת צה"ל, בשנות ה-50, זה צריך להיות פה, בין הערכים, דבקות במשימה. טוב, המפקד רוצה שזה יהיה, אז זה יהיה. אז אמרתי לו, בסדר, אבל זה דלת, זה דבקות במשימה, וערכים זה חשוב מאוד שהם מסודרים לפי א' ב', כדי שלא יגידו, זה חשוב, זה לא חשוב, זה פחות חשוב. אז אמר, לא, אני, ההחלטה של שנייה, הוא אמר, אני רוצה שזה יהיה הראשון. זה ראשון בין שווים, וכשיסבירו את זה, יסבירו שזה ראשון רק כי אנחנו מבליטים אותו, זה לא שהוא יותר חשוב מאחרים, יש שם חיי אדם, יש שם תואר הנשק, יש שם מקצועיות, ראות, כל מה שאתם רוצים, הם לא יותר חשובים, הם חשובים כמוהו, אבל שזה יהיה, שזה יהיה, זה יהיה בולט. אז כשמסתכלים על רשימת ערכים, לפעמים לא יודעים איפה הם באים. אז יש לזה מבנה, שצריך לשים לב אליו. יש ערכי הייעוד וערכי השיטה וערכי המעטפת. ערכי הייעוד זה, הם אומרים לי כאילו מה אנחנו רוצים, כשאנחנו פועלים במקצוע הזה, מה אנחנו רוצים? מה חשוב לנו? אביא לכם דוגמה מפוסק בן ימינו. אולי אתם לא אוהבים אותו, פוסק של העדה החרדית, ירושלים, אבל אפשר להביא ממנו דוגמה. והיא לקוחה מהתחום של מנהלי גמחים, מנהלי כספים. והוא אומר ככה, ונראה שראוי לתקן בכל גמח שהוא כספי ציבור, שאין להלוות כלל בלי ערבים. ושמעתי בשם רבנו החזון איש, זצ"ל שהלוואה לאדם עם ערב, ואין כל סיכון באי השבת הכסף, אין בכך מצוות גמח בשלמות. אתה נותן ואין שום סכנה, אז מה בגדיל? אתה נותן ותקבל, בסדר, זה רק כאילו, עכשיו זה אצלו. זה לא ממש גמילות חסד, יש לזה משמעות יותר רדודה, רעיון מדהים של החזון איש.
המצווה בשלמות היא אף שאינו מוצא ערב, הוא מסתכן להלוות לקיים מצווה. אמנם נראה, ועכשיו האתיקה של מנהלי גמחים, אמנם נראה שכל זה הוא במלווה מכספו הפרטי, אבל בגמח, מכספי הציבור, ראוי לתקן שיהיו ערבים. את האתיקה של חלוקת גמח, חלוקת כספי קרן גמח, האתיקה, כשהקרן קיימת בכספי הציבור, לא מהכספים של אדם עשיר, שזה כספו הפרטי, אפשר לעשות במה שרוצים, ברשותו, אדם כספי הציבור, צריך להבטיח את זה שזה יחזור, כי אני רוצה שיהיה לי אחר כך עוד פעם כסף, בשביל לתת לבא אחריו. זה הייעוד של מנהל גמח, זה לשמור על כספי הציבור, ולעזור לנזקקים על ידי מתן גמח למי שצריך. ערכי השיטה. חוץ מהייעוד יש לנו השיטה, איך להשיג אותו. אני רוצה להביא דוגמה היסטורית מערכי השיטה. איך בוחרים? איך בוחרים בעלי תפקידים בקהילה? יש הרבה תפקידים בקהילה. יש פרנסים, החזן, הגבאים, הרב. יש בעלי תפקידים בתוך הקהילה. אבל אפשר לשאול את זה גם ברמת המדינה. אבל הדוגמה ההיסטורית היא זה ברמת הקהילה. איך בוחרים? צריך שהבוחרים יהיו אנשים ענייניים, שבוחרים באמת אנשים שיהיו אנשים מתאימים לתפקידים, הם צריכים להיות בעלי עבר נקי, האנשים האלה שבוחרים, שאפשר לסמוך עליהם, שהשיקולים שלהם הם ענייניים, הם צריכים להיות ללא ניגוד עניינים, הם לא משרתים שום עניין אחר כשאומרים להם לבחור, אין להם משאלות כוח, הם לא רצים בעצמם לשום תפקיד, לא עכשיו ולא לעתיד לבוא, הם לא רוצים שום תפקיד, הם כבר יצאו מן העולם הזה של כוח וכבוד. הכהונה שלהם היא זמנית, הם לא יושבים שם להרבה שנים, שנה, שנתיים, ובכלל הם ממנים את הזולת, אין להם שום דרך למנות את עצמם, הם חייבים למנות את הזולת. לאנשים כאלה, במסורת של מאות השנים האחרונות, לפני כמה מאות שנים, זה לא עד היום, בחלק מקהילות אירופה, לאנשים האלה קראו הקשרים. כשר זה בן אדם כזה, שיש לו עבר נקי, והוא ענייני, ואין לו ניגוד עניינים, ולא משאלות כוח, כהונה היא זמנית, ממנה את הזולת, זה בן אדם קשר, היו בוחרים את הקשרים. בשם המשפחה שלי לקוח, מהתקופה, יש פנקס, אתם יכולים לקרוא את זה, יש דבר כזה, פנקס הקשרים מפוזנה. פוזנה, אחת הערים המפורסמות, פולניה, גרמניה, הנהיגה את זה, ויש פנקס, הם רשמו שם את כל ההחלטות שלהם, פנקס הקשרים מפוזנה. אז השיטה היא, זאת השיטה. השיטה של הקשרים מפוזנן ממקומות אחרים. ובסוף יש ערכי המעטפת. הערכים של הסביבה. אני רוצה לתת שתי דוגמאות לסיום. דוגמה אחת של ערכים שבאים מהסביבה וחובה לאמץ אותם. נגיד ברפואה הישראלית, האתיקה הרפואית בישראל, יש ערך המשפחתיות. בישראל בדרך כלל בן אדם לא מגיע לבד לבית החולים. המשפחה מגיעה, החמולה מגיעה. והם לא באים בשביל לשבת בחוץ להתפלל, הם באים להתערב, להיות שם. שזה יוצר כל מיני חובות אתיות של הסגל הרפואי. יש צורך להתחשב בהם, לטפל בהם, יש גבולות להתחשבות בהם, גבולות לטיפול בהם. צריך לדעת לעשות את זה. האתיקה הרפואית עושה את זה כמו שצריך. גם בשירות החובה בצבא יש משהו לעניין הזה של המשפחתיות, ההורים שבאים. אבל לפעמים יש להתרחק מן הנורמות של הסביבה. אין לי זמן לקרוא לכם חצי עמוד ארוך, אני רק אספר את הסיפור. בעיר מסוימת,
הסוחרים, אני לוקח את הסיפור הזה מהספר שנקרא חוות יאיר, של הרב יאיר בכר, מגרמניה במאה ה-17. הסוחרים, כשהיה ביניהם איזה סכסוך, היו באים אל הרב כדי שהוא יפסוק ביניהם. והם היו באים הרבה פעמים, והיו צריכים לשלם לו על זה שהוא מתעסק בהם, זה היה מפסיק אותם מעבודתם, אז הם באו עם איזה רעיון, הכל היה מחלוקות בקשר להשגת גבול. כאילו, אני פה בוחר בשכונה הזאת, פתאום באת וגם מחרת בשכונה הזאת. השגת את גבולי. אז הם באו אליו ואמרו לו, אתה יודע מה, בוא נוותר על הרעיון הזה של השגת גבול. אפשר לעשות מה שרוצים. לא חשוב השגת גבול. כן השגת גבול, לא השגת גבול, לא חשוב. נוותר על זה. והוא אומר להם, לא בא בחשבון. כי מצד שהוא נגד יישוב העולם והנהגתו. יישוב העולם והנהגתו. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיד את זה במונחים שלנו, ואתם איזה חבורה של סוחרים שרוצים להקל על עצמם, ולכן אתם מוכנים לוותר על הרעיון של השגת גבול, אבל יש פה מדינה לנהל, לא רק את הקבוצה הקטנה שלכם. האם בא בחשבון לנהל מדינה בלי עקרונות של השגת גבול? בלי עקרונות שיש לי... יש לי סמכות להיות פה, יש לי רישיון להיות פה, ואחרים לא. אחרים לא יכולים לבוא. יש פה מדינה לנהל, לכן אי אפשר לקבל לך מן הרעיונות כאלה. הרעיון האתי הזה, שאתה צריך אחריות ברמה רחבה, ברמה גבוהה, צריך להיות בתוך ההתנהגות של כולם. אז אני מסכם. אז אתיקה עברית בכל תחום היא האתיקה העולה מן המקורות העבריים, הלא הלכתיים, בדבר ההתנהלות הראויה בתחום. אני שוב מדגיש, אני מדבר על מה שאלה שמדברים בספרים, אומרים על הראוי. אני לא מדבר על המציאות בימיהם, ואני לא מדבר על המציאות בתקופות אחרות, ואני לא מדבר על המציאות בימינו, אני מדבר על מה שאנשים אמרו, שכך מן הראוי להתנהג. בזה אנחנו מתעסקים. מי שרוצה להתעסק בשאלה מהי המציאות, יבושם לו, זה עיסוק מעניין מאוד, עיסוק היסטורי. ובעיסוק היסטורי אפשר להתעסק בו גם שהוא כולל הערכה של איך זה עומד מול הנורמות האלה. האם מה שאנשים עושים מתאים לנורמות או לא מתאים לנורמות. אבל אני לא, אנחנו לא שם. אנחנו בעסקי ברור החשיפה של האתיקה עצמה. בספר שהזכרתי של צוריאן רשב ושני, יש השוואה מפורטת במקצועות רבים, בתפקידים רבים של האתיקה העברית עם האתיקה נוהגת. אנחנו משווים את מה שעולה מן הספרים למה ש... לא למציאות של ימינו, אלא לאתיקה שבעלי המקצועות בימינו אומרים שהיא האתיקה שלהם. אז אנחנו לא משווים להתנהלות של הרופאים, שאני לא יודע מה היא, בצורה אחראית ומלאה, אלא לאתיקה רפואית. כמו שהרופאים היום יש להם אתיקה רפואית, אני משווה אותה לאתיקה רפואית העברית, שעולה מן הכתבים העבריים. התמונה הכוללת, אפשר לרצות על זה כמובן על שרות שלמות, התמונה הכוללת היא שיש דמיון רב ויש הבדלים משמעותיים. זה לא אותו דבר, האתיקה הנוהגת והאתיקה העברית, אבל זה לא משהו לגמרי אחר. אני פעם נתתי לתלמידים שלי באיזו כיתה, נתתי להם ספר שכתב הרב שטיינברג, שהוא פרופסור לרפואה ולאתיקה רבנית, והוא כתב על הלכות רפואה, ואמרתי להם, תקחו את הספר, זה ספרון שהוא רק מסכם את ההלכות, הוא לא ספר הלכתי כבד. ותחפשו שם איפה האתיקה הרפואית שאתם מכירים, שונה ממה שיש פה. האתיקה הרפואית ההלכתית. במיקרוסקופ צריך לחפש את ההבדלים. באתיקה הרפואית ההבדלים הם קטנים מאוד. והנימוקים שלהם הם בדרך כלל לא עקרוניים, אלא היסטוריים. משהו התגבש באופן היסטורי, לא מזיזים את זה יותר, אבל המרחקים הם מיקרוסקופיים. לעומת זאת, יש מקצועות שבהם יש הבדלים גדולים. אני אזכיר שלושה נימוקים בקיצור נמרץ של סיבות ההבדלים. קודם כל, בהרבה מאוד מקצועות עבריים,
אז יש הערך של עבודת השם, וצריך כל הזמן להביא אותו בחשבון, צריך לפעול בהתאם לתפיסה של מה נקרא לגלות יראת שמיים, וזה יוצר הבדלים. הבדלים הכי בולטים זה אצל המורים. עובדי החינוך וההוראה הם שונים באתיקה שלהם מאלה שהם בבתי הספר הממלכתיים שאנחנו מכירים. שנית, יש הדימוק הפשוט שלא עסקו בזה, בזה היעדר נסיבות מעשיות של עניין, נגיד צבא, זו הדוגמה הכי טובה. כשנוסדה המדינה, היה רב בירושלים, מתלמידיו של הרב קוק, שהוציא ספר משפט הצבא. כלומר, הוא עשה עבודה מאוד יסודית. הוא הוציא כל מה שאפשר להוציא מן הספרים בענייני צבא. כן? ממש עבודה, כרך של, לא יודע, 200 עמודים. זה לא מתחיל להיות משהו שיכול להדריך את הצבא היום. נניח בצד את כל ההיבט הדתי לעומת היבט ממלכתי, בלי קשר לזה, זה לא יכול להתחיל. למה? כי שם היינו, לא התעסקנו בזה, והעיקר הוא שלא היינו אחראים על זה. לא היינו אחראים על זה. יש ספר, מחנה ישראל, של החפץ חיים. מספר הדרכה לחיילים יהודים שיוצאים למלחמה בצבא רוסיה וצבא פולניה. אז מה הוא אומר להם? מה העיקרון הראשי שהוא אומר להם? דינה זה מלכות הדינה. כן, יש לכם מפקד, המפקד הוא פולני, רוסי, מה שהוא יגיד לך לעשות, תעשה. אנחנו לא, אנחנו המלכותה. כאילו, אנחנו צריכים לדעת מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. ואנחנו צריכים לעשות את זה כמו שצריך, על פי ערכי, באופן מוסרי, על פי ערכי המדינה. העיקרון שני שהוא מזכיר זה, תמזערו את חילול שבת ואכילת טרפות ורבילות. תעשו מזה מה שפחות, כדי לשמור על חיים. והעיקרון הזה של דינה זה מלכות הדינה, אנחנו לא יכולים לקבל אותו בתור האתיקה הצבאית של ימינו. הדבר שלישי ואחרון שאני אזכיר כאן זה המנטליות הגלותית. של היעדר אחריות, מה שראינו בעניין של המסחר. יש לנו יותר מדי סכסוכים בקשר להשגת גבול, בוא נזרוק את זה הצידה. לא, אתה לא יכול לזרוק את זה הצידה, כי אנחנו, יש לנו מדינה, וזה מתנהל בתוכה, ואנחנו צריכים לפעול על פי העקרונות הכלליים, שנכונים לא רק לקהילה כזאת שבמקרה ויתרה, על השגת גבול, אלא גם על קהילות רבות אחרות. יש סדר רחב של נורמות לא הלכתיות, שמוצגות כנורמה של, נורמות של התנהגות ראויה. צריך לחנך על פיהן, לטפח אותן, לשבח אותן. ביסודן יש ערכים מוכרים שמתבטאים גם בהן וגם בהלכה, צדק, יושר, אבל מתבטאים לפעמים רק בהן, לא מתבטאים בהלכה, כמו נמיכות רוח, ענווה, אין חובה הלכתית להיות צנוע וענב. הבאנו דוגמאות בולטות, יש מאות רבות של דוגמאות בספר שלנו אנחנו מביאים, רבות מהן. אפשר למצוא אותן, אני רק אסמן מקומות שבהן אפשר למצוא אותן. יש מה שנקרא ספרות המוסר, של המאות האחרונות, זה לא מוסר של קאנט, זה מוסר של תנועת המוסר, ושם אפשר למצוא, מתעסקים באופי של האדם, מתעסקים בהתנהלות שלו, זה בוודאי אפשר ללמוד משם הרבה. הספרות החסידית היא ברוח דומה, אם כי היא חסידית. יש לנו איגודים של יהודים, איגוד תופרי הבגדים באיזה עיר בפולניה במאה ה-16. זה אתיקה של האיגוד הזה, יש הרבה דברים כאלה. יש התחום של צוואות רוחניות, זה תחום מדהים. הרבה אנשים, מאות רבות בשנים, ראו חובה אתית לעצמם להדריך את צאצאיהם איך להתנהג אחרי שהלכו לעולמה. הם כותבים צוואה. עכשיו, לא צוואה במובן הזה של איך לחלק את הרכוש. זה צוואה רוחנית, באנגלית זה נקרא ethical wills, צוואות אתיות. אבל אנשים ממש עשו את זה, בפרטי פרטים, במשך מאות בשנים, יש ספרים. יש לי מדף של ספרים כאלה, מישהו באנגליה הוציא פעם אוסף של צוואות כאלה,
ואפשר לראות אם הצוואות מתקיימות, הצוואות לא מתקיימות. לפעמים, לא מזמן סיפרתי שקראתי את הצוואה של אותו רבי, אותו אדמור, אהרון, שעל שמו נקראים ארלך, הכת החסידית הזאת בירושלים, שהיא כת מאוד מעניינת, כי זו חסידות שנוצרה בזמננו, אפילו אפשר להגיד בימינו, בימי אבותינו אולי, ובניגוד לאחרות. והם מוכרים לנו בתור כאילו קיצוניים, אנטי-ציוניים, אבל הם מעניינים מאוד כשלעצמם. גרשום שולם אמר להם שהם חסידות מעניינת במיוחד, מבחינת ההשקפות שלה. אני קראתי את הספרים שלהם. בצוואה שלו, אותו רבי אהרון, רוט, אמר, אני מתחנן בפניכם ילדיי, שאחרי שאני אלך לעולמי, תמשיכו לחיות בשלום אלה עם אלה, תחיו באחווה, ברעות, בקבוצה אחת, שלמה וטובה, שממשיכה להתנהג כמו שאנחנו התנהגנו עד היום. הוא הלך לעולמו, לא עבר הרבה זמן, עכשיו יש שלוש חסידויות. שלוש חסידויות שנוצרו מן החסידות שלו. ואני אומר על זה, שזה כואב לי הלב על זה. אין לי זיקה לאנטי-ציוניות שלו, כמובן. אני ציוני באותה מידה שהוא היה אנטי-ציוני. אין לי זיקה אליו, לתוכן הזה. אבל כואב לי הלב. לראות בן אדם שטרח וכתב והתנהל כל חייו בצורה מסוימת, ועכשיו הוא כאילו מעביר את זה לבנים שלו, מתחנן בפניהם. וכלום. יש החסידות של בנו, החסידות של חתנו, ואחר כך זה יתפצל אותו. יש עניין בהתפתחות האתיקה העברית. אמרתי שאני לא מתעסק בהיסטוריה, אבל יחד עם זה, יש עניין בימינו, לראות איך אנחנו מתעסקים בתחומים מסוימים, באתיקה העברית שלהם, כשאנחנו במצב של ימינו. אנחנו בתוך מדינה, אנחנו עם עצמאי, פחות או יותר, ואנחנו צריכים לראות איך עושים את זה היום. לא איך עשו את זה פעם, זה היסטוריה. איך עושים את זה היום, זה פיתוח האתיקה. דוגמה מפורסמת היא, אין פודים את השבויים יותר עד כדי דמיהם. יש שבוי ישראלי, יהודי, בידי החמאס נגיד, בידי חיזבאללה, בידי אויבים אחרים, אז עד כמה מוכנים לשלם. והביטוי הקדמון הוא, אין פודים את השבויים יותר עד כדי דמיהם. ודמיהם זה ביטוי מסחרי. היה מנהג כזה לחטוף יהודים, היה ידוע לחוטפים, הלא יהודים, שהיהודים משלמים בשבילם, ואז ישלמו ויקבלו אותו חזר. אז עכשיו יש איזה כאילו תעריף, דמיהם זה התעריף. אל תשלמו יותר מהתעריף, זה מה שאומרים לנו. אבל אנחנו לא יכולים להתנהג ככה. אנחנו לא יכולים להתנהג בצורה כזאת. אני הייתי פעם בוועדה שמינה שר הביטחון ברק לכתוב כללים לאיך מנהלים מסע ומתן עם האויב על פדיון שבוי, חייל או אזרח, יחד עם הנשיא שמגר ועם האלוף עמוס ירון. והוצאנו קול קורא ואנשים באו לדבר איתנו, להשמיע את דעותיהם. היו כמה רבנים שחשבו שיש להם מה ללמד אותנו. מה הם לימדו אותנו? מה הם באו להגיד לנו? אין פודים את השבויים, יותר אדמיין. אוקיי, אנחנו התייחסנו אליהם כמובן בנימוס, לא קיבלנו את זה. אנחנו מדינה, למדינה יש אחריות לפדות אנשים, אזרחים שלה שנמצאים בידי האויב. גם גופות, דרך אגב, לא רק אנשים חיים, גם חיילים וגם אזרחים. לכן אנחנו מוכנים לשלם הרבה. כמה הרבה וכולי, אלה שאלות כבר מעשיות של פוליטיקאים ואחרים. אבל שאנחנו מוכנים לשלם ואין לנו תעריף כזה של תעריף השוק, זה חשוב מאוד להבין. כל אזרח בישראל צריך לדעת שאם הוא יחטף חס ושלום, המדינה תעשה כל מה שיכולה כדי להחזיר אותו. היא אף פעם לא תגיד, זה לא מעניין אותי, זה בשכה. השבועים הישראלים שכתבו ספרי זיכרונות, אחרי שחזרו
חזרו מן השבי בסוריה במצרים, תמיד אמרו, אחד הדברים העיקריים שהחזיק אותי, זה ידעתי שהמדינה תבוא להוציא אותי מכאן. אפילו חשבתי שאולי פתאום אני אשמע את ההליקופטרים של סיירת מטכ"ל באים להוציא אותי מכאן. אבל בסדר, אז ההליקופטרים לא באו, הייתי בטוח שלא זונחים אותנו, ושעד מהרה יוציאו אותנו מכאן. זה איך חובת המדינה, זה לא עניין של תעריף. אבל העניין הוא ציטוט מעשי, כלומר... עוד מעט יגיע רגע השאלות, יש לי עוד חצי עמוד. אני רוצה לסיים בדוגמה, שלא ראינו עכשיו, דברים שלא דיברנו עליהם, וזה גם זה מהגמרא, מסכת עירובין, מנדלי. רבי פרידה, היה לו תלמיד אחד, שהיה שונה לו 400 פעמים, ורק אז היה לומד. שברתי את הראש, הסתכלתי בכל המפרשים כדי להבין מה זה הדבר הזה שהוא לימד והיה צריך 400 פעמים לחזור עליו. לא יודע, אני באמת לא יודע. אולי זה לשון גוזמה. אבל זה הסיפור. היה צריך לחזור עליו 400 פעמים כדי שהתלמיד יוכל ללמוד. ופחות מכך לא היה מסוגל לקלוט תלמידו. יום אחד ביקשו אותו, את רבי פרידה, לדבר מצווה. בזמן שהיה יושב עם התלמיד, ביקשו אותו... לא יודע, להצטרף למניין, לבוא לאיזשהו מקום, לדבר מצווה, והיה יכול לעסוק בה גם לאחר זמן, היה יכול לעסוק בה גם אחרי שיסיים ללמד את התלמיד, לא הייתה חובה להגיע מיד. אז הוא לא הלך, שנה לו רבי פרידה 400 פעם ולא למד התלמיד, למרות שהוא חזר את זה 400 פעמים, התלמיד לא למד. אמר לו רבי פרידה, לתלמיד, מה שונה הפעם שאינך יכול לקלוט? למה הפעם... לא הועילו 400 פעמים, פעמים אחרות הן מועילות. אמר לו התלמיד, מאותה שעה שאמרו לי, לאדוני, שאמרו לאדוני, שיש דבר מצווה, הסחתי דעתי מן הלימוד, בכל שעה אמרתי, עכשיו עומד אדוני, עכשיו עומד אדוני לעסוק במצווה, ולא יוכל ללמדני כראוי. אמר לו רבי פרידה, תן דעתך הפעם, עכשיו, עכשיו אנחנו מתחילים עוד פעם. ישנה לך, ותדע שלא עקום עד שלגמור להשנות לך, כראוי. חזר ושנה לו 400 פעמים נוספות, ולמד. ואז ממשיכה הגמרא, בזה סיום סמלי כזה, יוצאת בת קול ואומרת לרבי פרידה, האם נוח לך שיוסיפו לך לשנותיך 400 שנה, או שתזכו אתה ובני דורך לעולם הבא? נגיד, לא, אני לא, אנחנו לא מדברים פה לעולם הבא, לא יודעים מה זה, נגיד, שתהיה דמות מופת לדורות. תמיד ידברו עליך, תמיד יגידו, ידברו את שבחיך. אמר רבי פרידה, שנזכה אני ודורי לעולם הבא. זה מה שהוא מעדיף, על בני לחיות 400 שנה יותר. שהתנהגותנו תהיה דוגמה ומופת לזולתנו. יפה, ענה יפה. אבל אמר להן הקדוש ברוך הוא למלאכים, תנו לו זו וזו, שגם יאריך ימים מאוד, וגם יזכו הוא ובניו בני דורו לחיי העולם הבא, להיות מופת, מופת של אתיקה, כאן זה בתחומי החינוך. עד כאן דבריי. לא יודע כמה, מה יש לי כמה שתגידו, נתן לך שאלה. תודה רבה. יודעיו רבותיי, שמעתם את ההרצאה השנתית החמישית למחשבת ישראל, והיה אצלנו בעמוד הפייסבוק של המחלקה ויכוח סוער, מה זה בכלל אתיקה עברית, כן, אם בהחלט קיימת דבר כזה, ועכשיו קיבלנו באמת תשובה מאוד טובה, מאוד ארוכה לעניין הזה. תודה רבה, פרופסור אסא כשר, להרצאה שלך. יש לנו כמה דקות לשאלות מהצ'אט, אמרתי אנחנו לא נעלה פה באמת שאלות בכל, אז בצ'אט יכולתם לשאול, ואלה שנמצאים בחדר אני מבקש מכם פשוט לחכות עד לשאלנו מהזום ונדבר אחר כך, כי יש לנו את הזכות כמובן לדבר עם פרופסור כשר אישי. אז חנוך, בבקשה, אם יש שאלות מהצ'אט. אז גם היו שאלות, קודם כל תודה רבה רבה. גם היו שאלות מהצ'אט וגם קיבלתי עוד שאלות בסלולרי, בוואטסאפ, תוך כדי, אז אני מאוד הייתי מוצף בשאלות. אז אני בחרתי, כיוון שיש לנו ממש כמה דקות ספורות לשאלות, אנחנו כבר אחרי הזמן, אבל לפני זה אני רוצה לומר משהו.
לפני כבר 5 שנים, כשפרופסור אבי אלקיים יזם את הסדרה הזאת, ודיברנו עם דוקטור דפנה לוין ואני, והמחשבה שהטרידה אותו זה שהדיונים של פילוסופיה יהודית שמחשבת ישראל יהיו רלוונטיים, ידברו אל האנשים. אני חושב שההרצאה הזאת היא דוגמה מופלאה, אני חושב, לכוונתך, אני חושב שראיתי את אבי מקודם פה בקהל, לכוונתך המקורית, לרלוונטיות של ההרצאה של פילוסופיה יהודית בעת הזאת, אז זה באמת דוגמה נפלאה. אני בחרתי מכל השאלות, והיו באמת שאלות מאוד טובות, וזה לא אתי מה שאני עושה, אבל, או קצת אתי, שאלות כבדות. האחת, כמו שציפית, זכית לביקורת על כל הביקורת של קל וחומר באשת חברו, את הרבה שיחה מאישה, על זה אני משאיר בצד. אחת שנשאלת שאלה מאוד כבדה, ששאל אותך ניר, על הבסיס של האתיקה העברית שדיברת עליו, האם הוא לא מחויבות דתית? או מה יעשה אדם שאין לו מחויבות דתית לדיון האתי שאותו הצגת פה בתור אתיקה עברית? אני בכוונה אומרת 3 השאלות, ואז תבחר איך לענות עליהן. שאלה שנייה ששאל אותך קוזימו, ביקש לדייק איתך את הביטוי לפנים משורת הדין. האם הוא הראוי, או האם הוא מגדיר שיש ראוי ויש עוד משהו שהוא מעבר לראוי, שהוא משהו שרק יחידים מחויבים בו, או לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה. ושאלה שלישית ששאלה אותך שיעל, האם משהו במחויבות, האתיקה העברית שדיברת, בעיקר אני חושב שהכוונה הייתה כשדיברת על אותם קשרים בקהילה, לא עומד בסתירה לאחד מהעקרונות הבסיסיים של דמוקרטיה, שהיא מאפשרת התנהלות מנהיגותית אחרת. אני צריך לבחור שאלה אחת? לא, את שאלת ה... שלוש, אוקיי, אני אענה בקיצור על 3. קודם כל, אתיקה עברית, היא בצורה שאנחנו דיברנו עליה, היא מטבעה בעלת בסיס שחלקו דתי. לכן הזכרתי את זה, שבקודים אתיים, שאנחנו רואים במסורת, יש חובת המחנך לחנך ליראת שמיים, לחנך לקיום תורה, לשמירת תורה ומצוות. זה ברור שיש חלק מהבסיס הוא דתי. אבל מה שחשוב להבין הוא שיש גם חלק מן הבסיס שהוא לא דתי. צריכה להיות התשובה של העוסקים בזה, מה זה להיות רופא? אין לנו תשובה דתית לשאלה מה זה להיות רופא. יש לנו תשובות דתיות לשאלה איך אמור הרופא להתנהג במצב כזה, במצב אחר. אבל מה זה להיות רופא? התשובה לשאלה הזאת באה מבחוץ. ומה זה להיות פסיכולוג? ומה זה להיות סוחר? ומה השאלות על המקצועות ועל הארגונים, בוודאי מה זה להיות צבא, מה זה להיות משטרה? התשובות לשאלות האלה באות מבחוץ. לכן באתיקה העברית יש לנו שילוב גם של עקרונות דתיים שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, וגם האינפוט הזה כללי שבא מבחוץ, אבל זה לא מפריע לנו שהוא בא מבחוץ. זה בסדר גמור לבוא אל הרב ולהגיד, אני סיימתי, אני יודע מה, לימודי הנדסת חשמל ומחשבים, ואני מתעסק בתכנות. עכשיו תגיד לי, מה המגבלות ההלכתיות שיש פה על העיסוק שלי בזה? למשל, האם מותר לי לעסוק בסייבר התקפי? כלומר, להיכנס לתוך האתרים והחשבונות של אנשים אחרים, או אסור לי? אוקיי? אני לא נכנס לשאלה הזאת בכלל, אבל בסדר, אז עכשיו הרב הזה ישמע מה זה הסייבר ומה זה סייבר התקפי, וצריך להבין את זה לעומקו של העניין, ואז בסוף תהיה לו תשובה, אם לא, התשובה תהיה נפרדת להקשרים כלכליים והקשרים צבאיים. בהקשרים צבאיים, חזקה עליו שיגיד בוודאי כן, אבל בהקשרים כאילו להיכנס לאתרים של האויב, אבל בהקשרים כלכליים כזה ביון מביון עסקי, לא יודע מה שיגיד הרב, שיגיד. לפנים משורת הדין, בספר שלנו יש הבהרה שיש מחלוקת הפוסקים בשאלה האם
לפני משורת הדין זה מן הדין או, או, או לא. אבל יש כאלה שאומרים שזה כבר נהיה חלק מהדין. אז אתה, לפני משורת הדין ולפעמים הוא כבר חלק מהדין. לא, אבל אני לא, אנחנו לא שם. אנחנו לפני משורת הדין, זה לפני משורת הדין, ואין למעלה מזה. זה כאילו, אין למעלה מן האתיקה כשמדובר על התנהגות ראויה, אלא מה? האתיקה עצמה היא יכולה לבוא ברמות שונות. כאילו, אני מדבר על הרף האתי, כאילו רף ההתנהגות, כמה גבוה הרף, כמה שאתה רוצה, יכול להיות גבוה כמה שאתה רוצה, בלבד שזה יהיה, יאפשר לפעול בתחום הזה, ויהיה חוקי, ויהיה אתי. כן, אפשר להרים את הרף ככל, ככל שרוצים. כן, אין, אין, השמיים הם הגבול. כשמדובר על הרמות הגבוהות, ודאי שיש כאלה שהן דוגמאות טובות יותר מאחרים. עכשיו, הקשר בין דמוקרטיה לבין הקשרים, זאת שאלה מעניינת, במיוחד. אני חושב שגוף יכול לקבל על עצמו בשיטות דמוקרטיות, הסדרים שהם לא מתנהלים על ידי זה שאנשים באים ומצביעים וסופרים את הרוב. יש לנו הרבה מאוד דוגמאות לזה. בכל משטר דמוקרטי, יש לנו בית משפט. בית משפט לא מתנהל על ידי זה שאנחנו מביאים את ה... אצלנו אין מושבעים. תסתכל על אצלנו, אין מושבעים. אנחנו לא מביאים את האנשים מהרחוב ושואלים אותם מה הם חושבים וככה מחליטים. לא, יש שופטים שזה המקצוע שלהם וזאת ההכשרה שלהם. הם מקבלים החלטות. אבל אנחנו באופן דמוקרטי החלטנו שיהיו לנו בתי משפט, כי מדינה דמוקרטית יש בה הרשות השופטת. וכך בהרבה מאוד דברים. הצבא מתנהל, לפעמים אומרים, הצבא לא מתנהל בצורה דמוקרטית, כי יש פקודות. זאת אי הבנה. זה המקצוע הצבאי. המקצוע הצבאי מחייב כדי למלא את המשימות, כדי לנצח, לתת למפקד את הכוח להגיד לאנשים אחרים מה לעשות. אבל זה כמובן מוגבל. נותנים לו את הכוח בגבולות מסוימים, במטרות מסוימות. אבל כן, נותנים לו את הכוח ולא החיילים מצביעים עכשיו על השאלה איך הם יתקפו, איך הם יסתערו. לא, זה לא סותר את הדמוקרטיה. לכן, אני חושב שהרעיון שאנשים נבחרים, אני לא סיפרתי את כל הסיפור, אנשים נבחרים על ידי הקשרים, אבל מי יכול להיות מועמד? כי יש פה עוד איזה נדבך שלא דיברתי עליו בכלל. מי יכול להיות מועמד לתפקיד בקהילה? מי שרוצה להיות פרנס? מי יכול להעמיד את מועמדותו להיות פרנס? אז יש כללים בעניין הזה. יש כללים בעניין הזה. הכלל הציני הזה שקופת שרצים הוא כלל ציני שמתחפש לכלל אתי. שכאילו קופת שרצים תלויה לה מאחוריו. למה? כדי שאם יחטא יגידו לו, היי, אל תשכח את השרצים שתלויים לך מאחורי. זה כלל ציני. אולי הוא משקף את המציאות, הוא לא משקף את הנורמה. אין קופת שרצים לאף אחד מבעלי התפקידים על פי האתיקה של, של בחירת תפקידים בקהילה, גם על פי האתיקה של התנהלות הקשרים. אז עכשיו, צריך לבדוק את ההסדרים של העמדת מועמדות. אם ההסדרים של העמדת מועמדות הם הוגנים, הם מאפשרים העמדת מועמדות, אין בהם שום אפליה, אין בהם שום נטייה מוקדמת מראש לטובת אנשים מסוימים או קבוצות מסוימות, אז ההסדר הזה יכול להיות ההסדר שבאופן דמוקרטי אנשים החליטו לאמץ אותו. הם החליטו שזה יהיה, זה יהיה ההסדר שלהם. כשאנחנו מסתכלים בישראל על מרכזי מפלגות, אנחנו שומעים את הטענה הזאת, אני לא חבר פעיל בשום מפלגה, אבל אני מקשיב למה שאנשים אומרים על הצורה שבה פועלות המפלגות, אז מרכז המפלגה זה משהו שכולם רוצים להתרחק ממנו. עד כדי כך שהיו הצעות בחלק מן המקומות לחזור לסידור שהיה לפני מרכז מפלגה, שהיה הוועדה המסדרת. כאילו היו בוחרים אנשים, היו הוועדה המסדרת. אבל הוועדה המסדרת הייתה אנשים כוחניים, בעלי כוח, שבחרו את החברים שלהם. אז צריך משהו אחר, שלא יהיה המהומה הלא עניינית של
המרכז, שם קונים קולות, עושים דילים, שיש קבלני קולות, וגם לא יהיה הוועדה המסדרת, אלא יהיה משהו כמו הקשרים, שרק לא יקראו לזה הקשרים. אני לא רוצה להיות קשור לזה. לחיי המפלגות, כן. תודה, תודה רבה. אני מאוד מאוד מודה לך, פרופסור קשר. תודה על כל התשובות, תודה על כל היותר מ-100 מקשיבים פה בזום. אני מודה לכם, תודה מיוחדת גם לפרופסור אלבק, רקטור האוניברסיטה, שהיה איתנו כל הזמן עד הסוף. תודה רבה לחנוך גם, לכל אלה שעזרו בהכנה. שוב, באמת הרצאה מרתקת, אבל גם שיעור מאוד גדול ברלוונטיות של הפילוסופיה, שזה אולי הדבר הכי חשוב מה שקרה פה. לילה טוב לכולם, תודה שהייתם איתנו היום להצעה השנתית. תודה רבה, להתראות.